פשוט נגיד במצבים כאלה, לא רוצה שפתאום הלקוח ייעלם. למה הוא נעלם? מה עשיתי שהוא נלחץ? כאילו להבין מאיפה זה נובע. תקשיבי, מה שאפשר, הפתרון הוא מאוד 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 פשוט. הטיפולים אצלי נעים בין, סתם דוגמה, בין 300 שקלים ל-2,800 שקלים לחודש. כמובן זה תלוי במשך הטיפולים, תחזוקה, עניינים, דברים זה. בגדול אני ממצא לך להגיע פגישת ייעוץ ללא עלות, אני יכול לתת לך אותה בעצם ב-500 שקלים. בשלב הראשון בעצם מה שאני עושה, אני מורידה את הנגע. בשלב השני מה שאני עושה, אני עושה תתתה, ובשלב השלישי אני עושה את זה. בעצם מה אני עושה בהתקשר למה שאמרתי עכשיו, לא לקחתי את המחיר ושמתי אותו לעיקר, או לקחתי את הפגישה ושמתי אותו כמרכז העניין. אמרתי לה, אוקיי, זה המחיר, זה העניין. אמרתי, זה הטווח. למה? אני לא רוצה שתהיה מופתעת, כי אחרי זה היא לא תענה לי יותר, ואנשים לא אוהבים להרגיש לו מופתעים, זה אחד. 2, רציתי להגיד לה באמת מה המחיר לפגישה. אני לא יודע אם זה בעלות אצלך או לא. לא בעלות, אוקיי. אז את צריכה להגיד את זה, את צריכה להגיד את זה בטלפון. אני אגיד לך למה אני אומרת את זה, כי יש נגיד במצבי אקנה, שאני לא יכולה לטפל ישר בלקוח. הוא צריך לתת תכשיר הביתה, לבוא אליי חודש. אני הצגתי את זה, לא יודע אם הרגשתם את זה, הגשתי את המחיר ואז עברתי ישר לשיטה שהיא הרחבתי עליה. וזה החלק המעניין. אנשים לא אוהבים להרגיש שהם נקנסים, ולא אוהבים להרגיש מופתעים. תבוא לפגישה, נגלה. תבואי אצלי לשיעור, תגלה כמה עולה אצלי שיעור. לא, כאילו צריך בטלפון. ואם אני רוצה 4 פגישות אצלך, אז צריך להגיד הכל לפני כן.